אני אומר לא לצלם, ואת מצלמת עוד עם פלש כפרה עלייך? אין לך כאילו... ממי, זה וידאו או סטילס מה שמצלמת? לחברה את מצלמת? מה זאת אומרת, היא חסכה כרטיס, אז היא מצלמת את ההופעה? היא תימניה החברה שלך? מה... את רוצה נעשה לה קטע? נעשה לה קטע? אז אל תצלמי. איך קוראים לחברה שלך? לא, תורידי, אל תצלמי, ממי. איך קוראים לחברה שלך? הודיה. מה היא עושה בחיים? אחות? איפה? בפגייה. בוא נעשה לה קטע, תקשיבו. את כאילו מצלמת, אני כאילו באמצע קטע, אבל כשאני אומר לך לא לצלם, כאילו תפסתי אותך מצלמת ואת מורידה. כאילו תפסת איזה קטע מההופעה. בסדר? אז יאללה, כאילו נתחיל שצחקתם, כאילו באמצע בדיחה. בסדר? את תוציא את הנייד, מצלמת? כאילו צחוקים ואני כאילו... אין מה לעשות, חברים, שמות זה הכל. יש שמות שמדליקים אותך, נכון? דנה. בא לך עכשיו, נכון? אגם. בא לך להיכנס איתה לאגם, נכון? אבל יש שמות מורידים, נכון? הודיה. מה זה השם הזה? אני הודיה. אתה צריך עוד להודות לי שאני הודיה. נכון? זה שם מבאס, זה שם של אחות בפגייה, נכון? בא לך לצאת עם הודיה? עזוב אחי, תן לי עוד באינקובטור, עזוב אותי באמא שלי. לא לצלם, תורידי. את זה תשלחי לה.